כולם מכירים את הנופים של ירושלים, אבל לא כולם יודעים כמה טעים פה ואיפה אוכלים. קחו אוויר צלול כיין, ואנחנו מתחילים. לפני שנצא להעמיס כמה קלוריות, נעשה צ'ק-אין במלון בראון JLM מקולקציית מלונות בראון. אחרי מסאז' מפנק, זה הזמן לארוחה ראשונה להיום. ממש בסמוך למלון, בקפה נאדי. איזה ארוחת בוקר. למרות שצהריים, אפשר לאכול את ארוחת בוקר של נאדי לאורך כל היום. איזה שקשוקה. וואו. שקשוקה פיקנטית, לחמים טריים ואין סוף פינוקים מטריפים. כל הטוב הזה עשה לי חשק למתוק. ואם כבר מתוק, לא בפריז, בירושלים, קדוש, קונדיטוריה הכי שווה שיש. איזה יופי. קרואסון ורוד, פירות יער, אחים אינסטגרמי, מסופי שוקולד, גם מאפים, גם קינוחים מושלמים. איזה כיף. חזרנו למלון בדיוק בזמן לארוחת ערב וקוקטייל נדיר במסעדת רוחן של השף המדהים אוראל קמחי. לחיים. ימי. בוא נאכל. סשימי טונה עם ויניגרט תפוז. זה קסום. קרוב רדי פיין מיט, שזה בשר עם חלבון אפונה. זה טעים. זה יאמן שזה לא בשר, כן? זהו. אני מפוצץ, אבל הכי כיף, שאני רק צריך לגשת למעלית, לעלות למעלה, להיכנס לחדר שלי וללכת לישון. לילה טוב. יום חדש, ואיתו ארוחת הבוקר המפנקת במסעדה שבמלון, עם 20 סוגים של גבינות, סלטים ומזטים. כל זה רק תוספת למנה העיקרית המדהימה הזו. וואי, איזה יופי. מה שכל כך כיף בירושלים, ובמיוחד במלון שאני עכשיו נמצא, זה שהכל במרחק הליכה. ואם הבטן שלי יכלה לדבר, היא הייתה אומרת תודה לירושלים. 13